נעסוק היום בעזרת השם בנושא מאוד חשוב, נושא שהוא די קריטי בהרבה בתים, הרבה משפחות. כל הנושא של השכיבה בלילה, השינה בלילה והקימה בבוקר. אלה שני תרחישים שהרבה משפחות היו מעדיפות להימנע מהם בכלל. לא קל להרדים את הילדים בלילה, ולא קל להקים אותם בבוקר, זה עוד יותר קשה. הילד, מטבעו, כשהוא רואה שהבית פעיל, הוא נגרר לפעילות של הבית. הוא לא רוצה להיות חריג. הוא לא רוצה לעלות על יצואו, על משכבו, בו בזמן שהבית פעיל, ערני. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה להיות מקופח. מצד שני, צריכים לקחת בחשבון שלשינה של הילד, השינה של הילד, של כל אדם בכלל והילד בפרט, מאוד מאוד מועילה לו, לריכוז שלו, לחילוף החומרים שלו, לבריאות הנפש שלו. כשבאים להתייעץ איתי על נושאים של נפש, בריאות הנפש, נושאים של דיכאון, נושאים של כל מיני מצבים כפייתיים שיש לאדם, לפני שאני בכלל ממליץ ללכת על כיוון של תרופות, ללכת על כיוון של רופאים, דבר ראשון אני מבקש מאותו אחד שהגיע אליי, הוא חייב לישון לפחות 8 שעות כל לילה, או 7 שעות בלילה ושנה ושעה אחת ביום. אחרי זה יעשה פעילות גופנית, ואם זה לא יעזור, אז נתחיל לשקול אולי ללכת לנושא של תרופות, אחרי כמובן שכבר מיצינו נושא של טיפול רגשי, וכל הנושא של טיפול פסיכולוגי. אבל לפני הכל, גם אנשים שלוקחים תרופות, יכולים לצאת מזה, כמובן תלוי מאוד במצב שלהם, בוותק שהם נותנים תרופות, כמה זמן זה אצלהם, בפרק זמן, איזה תרופות הם נוטלים, אבל בכל מקום, אפשר, אם זה ממש בהתחלה, להוציא את האדם מתרופות קלות של נפש, אם האדם ישן טוב בלילה ועושה פעילות גופנית ביום. השינה בלילה זה א' ב' לריכוז של הילד, של המבוגר, בעבודה, בלימודים. ולכן חשוב לנו בתור הורים שאנחנו נעמוד על המשמר שהילדים ישנו בזמן. איך עושים את זה? שמצד אחד הילדים ישנו בזמן, שזה לא מאוחר, ואנחנו ההורים נוכל להמשיך להיות עדיין ערים, מתפקדים, הבית ימשיך להיות חי, נושם, לא בועט. לא בועט. איך עושים את זה? אז קודם כל צריכים לקבוע שעה מסוימת, לא מוקדמת מדי, לא מאוחרת מדי, שעה שהילדים יכולים לסבול אחרי שעשו שיעורים, אכלו ארוחת ערב, שיחקו כמו שצריך במשחקים שלהם, יצאו ידי חובת כל השיטות. כל זה בפרק זמן מסוים שבשעה 8-9 בערך ייכנסו כבר הילדים לשינה, ואז תתחיל הסחרחורת, כן, רוצים להישאר עוד קצת, לא רוצים להישאר עוד קצת, כלומר צריך לקחת מקדם ביטחון קצת לפני כן, כדי לתת זמן לוויכוח הזה שנוצר בין ההורים לבין הילדים. כלומר, אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו ילכו לישון בשעה 9 בערב, אנחנו צריכים מראש לסכם שהם ילכו לישון ב8:45 בערב. להשאיר מקדם ביטחון, כדי לבוא איתם בסוג של משא ומתן, כאשר אנחנו מחליטים, לא הילדים. המשא ומתן הזה זה לא חולשה של ההורים, אלא זה הבנה של ההורים לנפש הילד, וההורים הם שמחליטים במשא ומתן כמה זמן זה ייקח, מתי ילכו לישון, והנה באנו לקראתך. ברגע שמגיע הזמן לישון, הבית צריך להיכנס למצב של שינה באופן יחסי. כלומר, לא ייתכן מציאות שישנם אורחים בבית, והבית על גלגלים, ומגיע בדיוק השכינה עם הקול הצורמני שלה, ומדברת עם אשתך בקולי קולות, או אתה יושב ולומד עם החברותה שלך בקולי קולות, והאישה מדברת עם הבת הגדולה, והבית חי. הבית חי, ואתה רוצה להביא לילד שישן. זה כמעט בקשה שהיא בלתי אפשרית. אלא אם כן הילד סחוט מעייפות. יש ילדים שעושים את זה גם בלי שהם סחוטים מעייפות. אני מדבר על הכללי. צריך להביא את הבית למצב של שינה. כלומר, ההורים ממשיכים לתפקד כרגיל. אם אבא לומד, הוא לומד. אם הוא מדבר עם אשתו, הוא ממשיך לדבר עם אשתו. אבל זה כבר במצב של שינה.
כלומר, הבית עבר מצב של פעיל, יש מצב פעיל, יש מצב של רטט, יש מצב של שינה, נכון? כמו במחשב. הוא עבר למצב של שינה. אנחנו נעזור באופן הזה לילדים שלנו להיכנס לישון מוקדם. אנחנו מעמעמים את האורות בסלון. האורות שהם דולקים בצורה מופגנת בסלון, הם נותנים לילדים טריגר לא לישון, להיות ערים. יש זמן שנכנסים לישון, יש כיבוי אורות לא רק בחדר של הילדים, אלא גם בסלון. יש קצת עמעום של האורות, שינוי מסוים שיש באורות. הילדים קולטים, יש פה משהו חדש. לפני שהילדים נכנסו לישון, אנחנו עשינו איתם סוג של משא ומתן, כאשר אנחנו המובילים, אנחנו היוזמים, אנחנו המחליטים, אנחנו באים לקראתו של הילד. אתה צריך עוד 10 דקות? קיבלת. בטווח הזה של ה-15 דקות שאנחנו דיברנו עליהם. אחרי ה-10 דקות האלה, נכנסים לישון. אני הייתי מגדל, אני תמיד כשאני הייתי מרדים את הילדים שלי, הם היו מחכים לזה. הם היו מחכים לזה כי הייתי עושה מזה טקס. הייתי עושה מזה טקס שהם 24 שעות ביממה היו מחכים לאותם דקות של הרדמה. אני מדבר על גילאים 6, 7, יכול להיות 5, לפי חריפותו של הילד ומעלה. עד גיל 7, 8, אבל מגיל 4, 5, לפי חריפותו של הילד, הייתי עושה מזה טקס. מה זה הטקס? הילדים יודעים שבזמן הזה לפני השינה, הם זוכים לקבל סיפור שהיה, אבל אני לא מספר להם את זה מתוך ספר. אני לא שם להם קלטת עם סיפורים חיים מקלטת, או היום זה אפליקציה, ממש לא. אני יושב על ספר, אני עברתי על עשרות ספרים, ובדקתי איזה ספר יכול להתאים לילד שלי, מבחינת הסיפור. וגם אם סיפור קצת מורכב, התפקיד שלי זה לפשט אותו, זה להוריד אותו, זה לדבר עם הילדים בגובה העיניים. הייתי מתכונן לסיפור כמעט כמו שהייתי מתכונן למבחנים ברבנות הראשית. הייתי פשוט יושב על הסיפור, נכנס לתוך הסיפור, ואני הייתי חלק אינטגרלי מהסיפור. הם היו יודעים שהאיש המרכזי בסיפור זה אבא. והייתי משחק להם את זה. ועכשיו הצד השני, אז הייתי נכנס לצד השני של הסיפור. וככה כל יום במשך 10 דקות, הם היו ממתינים בכיליון עיניים, בעיניים פקוחות, אוזניים קרויות, רק כדי לשמוע את המשך הסיפור מאתמול. הייתי מושך להם סיפורים במשך ימים שלמים. מושך ומספר, והכל במתח, לא בהפחדה, לא בכל מיני מילים והתבטאויות שיכולות לגרום להם אחר כך לא לישון בלילה, זה לא. אבל מתח כן. הייתי מספר להם סיפורי מתח, ותוך כדי גם היה צריך להצחיק, הייתי מצחיק, והייתי צוחק איתם ביחד. הילדים שלי, כולם שיהיו בריאים, זוכרים את זה, ומעולם לא היו לי איתם בעיות של שינה. הם היו מחכים לשינה, כי זה היה הזמן שאבא מספר סיפור. ואני מדבר איתך על סיפורים, לא מה שמספרים היום שכל הילדים, אבא מספר לבן שלו יוסף מוקיר שבת. נו, ישר כוח גדול. מה עשית בזה? מה לימדת? סיפור שהם לא מכירים. פנו אליי הרבה, התקשרו אליי, גם הרב, אתה יכול להמליץ לנו אולי על ספר שאנחנו, אי אפשר להמליץ על ספר. אתה צריך להתחבר לספר כי אתה הולך לשחק את השחקן הראשי, את השחקן המשני, אתה אמור לשחק את כל הניצבים שיש מאחורה, אתה אמור לתת אווירה. ככה השינה תהיה שינה, תאמינו לי, בלי בעיות. אתה נותן אווירה. אז אתה צריך ללכת פשוט לחנות אור החיים, לבקש מהמוכר שימליץ לך על כמה סיפורים שמיועדים לגילאים כאלה ואחרים, ואז אתה פשוט יושב וקורא סיפור מתוך הספר. מדמיין את עצמך איך אתה מציג את הסיפור לילדים שלך. הסיפור נהפך להצגה. את זה צריך לזכור. זה יכול להיות אבא שיודע לעשות את זה מצוין, זה יכולה להיות אמא שיודעת לעשות את זה מצוין. זה יכול להיות שניהם. אבל ככה אני גידלתי את הילדים שלי. ומעולם לא היו לי בעיות של שינה עם הילדים שלי. מעולם. הם חיכו לזה. שינה אצל ילדים, מה, עכשיו החיים נעצרים. כי כולם, הילדים הגדולים וההורים ומי שמסביב נמצאים עדיין ערים והם יכולים לעשות מה שהם רוצים. ואילו אנחנו, הילדים שעדיין לא הגענו לגיל 10, תקועים בתוך המיטה. למה? אצלנו זה היה בדיוק הפוך. מי שבחוץ מפסיד. אבל זה דורש עבודה. אם אתה לא תעבוד ולא תעשה את מה שאני אומר, אתה תעבוד על משהו אחר. נו, כנס לישון, אבא אני רוצה לשתות. כנס לישון, אבא אני רוצה להתפנות. כמה פעמים ביקשתי ממך לצאת לשתות להתפנות? אתם שומעים? זה יוצר בלגן. אלי, מה שלומך? יצא לך למצוא ספר באורח חיים?
על סיפורי ילדים, מה שדיברנו? מצאת? לא משנה, מצאת ספר? מצוין. עכשיו יבואו אליו אנשים, תביא לי את השם של הספר. זה לא עובד ככה, זה לא העתק הדבק. זה כל משפחה, אתה צריך להתחבר לשחקן הראשי של הספר. אתה צריך להתחבר לשחקן הראשי. כך גם זה דבר תורה בשבת. אם אתה תגיד דבר תורה בשבת, ותגיד סיפור יפה בשבת, על שולחן שבת, אתה תראה שכל הזעתותים, כל הילדים יהיו סביבך. כולם. בניך כשתלי זיתים סביב לשולחניך. כולם. למה? כי אתה לא מספר, אתה מציג. צריכים גם לדעת שמילד לילד יש שינוי. יש ילד שיותר קשה לו, יש ילד שיותר קל לו. כל הדברים האלה צריכים להילקח בחשבון ולהיכנס לתוך המהלך של השינה של ההורים. לא להכניס את הילדים לשינה בזמן מוקדם מדי. יש כאלה 7 בערב. למה? כי השכנה עושה 7, גם אני רוצה 7. מי אמר ש7 זה זמן טוב? בפרט בשעון קיץ. מי אמר ש7 זה זמן טוב? מי אמר? תעשה ב8, תעשה ב9, אבל תעשה. הילד עכשיו קם, רוצה לשירותים. הוא קם באמצע, גם אחרי הסיפור. הצלחת כל כך לרתק אותו, הוא היה חייב שירותים. הגמרא מספרת על רב הונא, שאצלו בשיעור שלו, שהוא היה מוסר שיעור בבית מדרש, כל התלמידים שלו היו עקרים. למה? מרוב שהיה מרתק אותם בלימוד, כמדומני זה רב הונא, מרוב שהיה מרתק אותם בלימוד, הם לא היו מרגישים שהם צריכים לצאת להתפנות, ואז כתוב, ולא תהיה בך עקר, לא יהיה בך עקר רובי בהמתך. מתי לא יהיה בך עקר? כאשר תעשה מעשה בהמתך. כלומר, אדם שעושה מעשה בהמה, כשיש לו להתפנות, חייב לו להתפנות מיד, אסור להתאפק. אם הוא מתאפק, יכול לצאת עקרות חס ושלום. יכול לצאת עקרות. הם מרוב שהם היו טרודים בשיעור, הם לא שמו לב שהם צריכים להתפנות, והם פשוט התעקרו. אז ילד, יכול להיות, מרוב הסיפור שאתה מספר בצורה כל כך יפה, שהוא טרוד כל כך בסיפור, הוא לא שם לב שהוא צריך להתפנות. לא יקרה כלום אם פעם אחת הילד יבקש להתפנות. תבוא אליו. גם אם הוא עושה את זה רק כדי לראות מה ההורים עושים ומה הם מדברים. תן לו חיבוק, תגיד לו, נשמה שלי. אני מבקש עכשיו ללכת לישון אלה. הלכת להתפנות? אתה צריך גם לשתות אולי לדרך? אתה מקיים ישן מפני חדש, תוציאו? אין בעיה. לך תשתה, לך תתפנס, סגור את הבסטה. גמרנו את הסיפור. אתה הולך לישון. חיבוק, והולך לישון. זה נגמר בסוף. זה אמור להיגמר בסוף. אבל זה אם אתה יודע להעביר להם את הלילה כחוויה. אם הלילה זה עוד לילה ונראה כלילה, זה לילה, הם לא רוצים. אנשים מפחדים מהלילה, הם רוצים תמיד ליד ההורים שלהם. צריכים לקחת בחשבון באמת, אני מיד אתן זמן לשאול שאלות, צריכים באמת לקחת בחשבון שיש ילדים שיש להם פוביה מהלילה, יש להם פחד מהלילה. הלילה מתחילות להיות חרדות צפות. כל החרדות שנצטברו אצלהם במהלך היום, או השבוע, או החודש, או השנים שהם חיים בהם, שיהיו בריאים, הצפות, החרדות האלה מתחילות לצוף בלילה. כי בלילה, מה הסיבה? הלילה הדמיון של האדם הוא עובד יותר חזק מאשר ביום. כי ביום 5 החושים מאוד פעילים. אנחנו מאוד פעילים כל 5 החושים שלנו. בלילה הילדים נמצאים במיטה, ההורים מדברים בשקט. החוש השמיעה שלנו הוא יורד בכמה דציבלים. הוא לא שומע רעש. יש אנשים שיום שבת למשל, אלה שגרים בערים חרדיות, יום שבת עושה להם לא טוב. הם רגילים לשמוע תנועה בכביש, מכוניות ואוטובוסים, זה עושה להם טוב. יש אנשים שהולכים לקנות דירה, תראה להם דירה במקום שקט, הם לא יכולים. הם רוצים רעש, הם רוצים כל היום לשמוע. עיר נקראת עיר כי היא ערנית, היא כל היום ערנית, היא ערה. הם רוצים ערנות כל היום. וזה, תשים אותו באיזה יישוב עם פרות, הוא ישקע, הוא ידעך לך, הוא ידעך. אז ילד, כשהוא נמצא בלילה, בואו נראה מה עובר עליו. חוש השמיעה שלו מתחיל לרדת ולרדת ולרדת. מתחיל לרדת. חוש הראייה שלו ודאי שמתחיל לרדת, הוא לא רואה כלום, חושך. גם אם תשים לו איזה פס של אור, לא קשור, העיניים שלו לא מתפקדות. העיניים שלו לא מתפקדות. הרמח"ל כותב שחושך יכול לגרום לבן אדם לראות אדם כעץ ועץ כאדם. כלומר, הוא עלול להתבלבל. אז גם חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש המישוש, גם כן, הידיים שלו מנוטרלות. מה הוא יתעסק? הוא ישן, הוא במיטה. נשארו לו חוש הריח וחוש הטעם? אין, הוא לא אוכל, הוא לא שותה, אין לו שום חוש כמעט שפעיל. אז כשהחושים האלו מתחילים לרדת, מיד מתחיל לצוף החוש השישי. זה חוש הדמיון של האדם. ואז כל דמיון נהפך למציאות.
ובדרך כלל החושך, חושך נקרא לילה מלשון יללה. בזוהר הקדוש כתוב, הוא נקרא לילה כי אותה אשת השמדי, לילי, היא זאתי שמתפקדת באותו זמן. אשת השד, הם כל השדים. היא מתפקדת בלילה. גם מבוגרים, שים את המבוגר בלילה לבד, יש כאלה, קח מבוגר, קח אותו, שים אותו ביער. שים אותו ביער באמצע הלילה, תגיד לו, תשמע, עשיתי בדיקה, אין פה ערבים, אין פה חיות רעות, עשיתי בדיקה, שמתי גדרות, אפילו יתוש לא ייכנס, באחריות. שים אותו שם לבד ביער, הוא יפחד. הוא יפחד. למה? ללילה יש סוג של השפעות שגם מבוגרים מושפעים מהם. מה יגידו הילדים שהם במיטה? לכן צריך שההורים בסלון ישמיעו קצת קול. לא יעלמו לגמרי. ידברו קצת, אולם בשקט, אבל תהיה תנועה, טיפה, אמרתי מקודם, לעמעם קצת את האורות. להוריד קצת את טון הדיבור, לא לשתוק לגמרי. הילדים מפחדים מזה, הילדים רוצים לשמוע ערנות בבית כשהם נמצאים במיטה. כי אז חוש השמיעה תופס אותם, ומבטל להם את החוש השישי, שזה בדיוק, מבטל להם את הדמיון, את כל הדמיונות שבאים להם. ויש להם דמיונות מופרעים לילדים. לכן צריך להיזהר בדבר הזה מאוד, לדעת מאיפה כל הקונצים האלה שהילדים עושים להורים שלהם, מאיפה זה נובע, מה השורש של הדברים. כן, רצית לשאול שאלה, אלי. כן, מוקה, אני ארזור על השאלה. מה קורה כשהילד, אתה מספר סיפור והילד הוא מפריע לך בשאלות. הוא מפריע לך בשאלות. כן, חוויתי את זה לפני שנה. חוויתי את זה עם אחד הילדים שלי. עכשיו ככה, אם אתה תענה לו לכל שאלה, הוא עושה את זה מסקרנות. הוא שואל כדי לדעת את התמונה בפרספקטיבה של 360 מעלות. הוא רוצה לדעת את כל התמונה בשלמותה. לכן הוא שואל את השאלה הזאת. הוא ילד סקרן, מצוין, הכל טוב. מצד שני, אם אני אתן לו לעשות את זה פה, אני אתן לו להביע את הסקרנות שלו במהלך הסיפור, הלך הסיפור, אין רצף. אז אני ארגיל אותו, תוך כדי הסיפור, בצורה מאוד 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 עדינה אני ארגיל אותו, שבאמצע הסיפור לא שואלים שאלות. אתה יכול לשאול שאלות בסוף, ורוב ככל השאלות שתשאלנה במהלך הסיפור, אתה תראה שהם יקבלו תשובה כבר במהלך הסיפור, נתחכה עד הסוף. כלומר, להרגיל את הילד שהסיפור, באמצע הסיפור לא שואלים שאלות. אתה צריך לבוא מוכן, ואתה צריך לבוא עד כמה שאתה יכול עם תיאורים כדי למנוע משאלות לצוץ. למנוע. אם אתה רואה שצצות הרבה שאלות, זה אומר שהגעת לא מוכן. אתה צריך לבוא מוכן. אם אתה מספר על מלך, אתה צריך, אם אתה מדבר על ילד, לילד או לילדה בגיל 4, דוגמה אני אומר, או 3.5, 4, שהמוח חריף, אז אתה צריך לתאר איך המלך הזה נראה, ובדיוק מה התפקיד שלו בסיפור, ומה רוצים, כלומר, אתה צריך לבוא ולעטוף את הילד במעטפת שלמה של כל מה שידובר בסיפור, הילד אמור כבר לדעת לאט עם הסיפור. ואם הוא מפריע, תגיד לו, לא עכשיו, אתה צריך לגרום שיהיה קצת מתח בסיפור, שלילד לא יהיה שווה להפריע לך באמצע הסיפור. זו אומנות, רבותיי. זו אומנות שאם לומדים לעשות אותה ועובדים עליה, מצליחים לעשות אותה. אני אומר לכם, מצליחים. שאלות? סליחה? למעשה, כן, אז אתה שואל שאלה יפה. מה עושים, מה אפשר לעשות עם הדמיונות, עם הפחדים של הילדים, עם החושך? אין הרבה מה לעשות. כמו שאמרתי, צריך להפגין נוכחות ערה בבית, לא יותר מדי, כי אז הוא יוצא לצאת. לא משהו אטרקטיבי. אבל צריך להפגין בבית סוג של ערנות. סוג של ערנות. אתם יודעים שמחקרים מראים שילדים שהם היפראקטיביים למשל, יותר קשה להם להירדם בלילי שבת מימי חול. יותר קשה להם להירדם, יותר רע להם, יותר לא טוב להם, כי אין את הערנות שיש בחוץ, העיר לא ערה. אם אתה בבית, תדע, כמו שאמרתי, להוריד בשליש את האורות, להביא מצב של, הנה, נכנסנו לאווירה של שינה, מצד שני, אבא ואמא ממשיכים לדבר, אבא ואמא ממשיכים לעשות את העניינים שלהם, הכל כרגיל, הילד פחות יפחד. שים לו אור ליד החדר, זה כדי להשפיע על חוש הראייה שלו, שים לו, כמו שאמרתי, תדבר עם אשתך, תדבר עם הילדים, תדבר בטלפון, תלמד בכל רם, שהוא ירגיש שיש מישהו בבית, זה מקל עליו, מטשטש, זה מאוד מטשטש את הפחדים שנוצרים מחמת ערפול החושים שדיברנו עליהם. ילד שרוצה לישון עם ההורים,
יש תמיד את הילד התורן בכל משפחה, שהוא רוצה לישון עם ההורים, הוא מפחד, יש לו פחדים, יכול להיות שחלק מהפחדים זה בכלל מניפולציות, זה לא אמיתי, יכול להיות שזה כן אמיתי, אנחנו לא נתחיל לשפוט אותו באמצע הלילה ולא בתחילת הלילה. כמובן, אם כל הילדים ערים, אז זה לא שייך לפתוח חדר ילדים וחדר השינה של ההורים. לא שייך. ילד עכשיו רוצה לישון עם ההורים. ההוראה בעניין הזה היא לא להביא את הילד לחדר ההורים, אלא שההורים, אחד מהם, יבוא לישון איתו בחדר שלו, במיטה שלו, ידאג עד שהוא ירדם, ואז יחזור חזרה למיטה שלו, אבא. הילד עכשיו קם באמצע הלילה, ההורים ישנים כבר אמצע 3 לפנות בוקר. הילד מגיע ורוצה לישון עם ההורים, תדעו לכם, זה סוג של חסך שיש לילד, יכול להיות, סוג של חסך שיש לילד מההורים. כלומר, ההורים חסרים לו, המגע של האבא חסר לו, המגע של האמא חסרה לו, עולה. מה עושים במקרה כזה? לא מרגילים, לא מחנכים ילד שהוא בחצי הכרה. אין דבר כזה. הילד כרגע בחצי הכרה, אתה לא יכול לחנך אותו. אתה אומר לו, אתה רוצה לישון עם אבא או עם אמא? בוא תישן איתי, חוזרים לחדר, אתה יושן איתו עד שהוא נרדם, אתה מחבק אותו כמו שצריך, נותן לו נשיקות, נותן לו חיבוקים, הוא צריך את זה. יכול להיות שזאת הסיבה שהוא הגיע אליך גם כן. רק כדי לקבל את הנשיקות והחיבוקים, כי זה חסר לו. יכול להיות סיבות נוספות, פחד, אימה, חרדות צפות, יש בזה כל מיני אפשרויות. אבל כשהוא הגיע לך בלילה, אתה, בדרך כלל הוא בא לישון ליד אותו או אותה אחת שהוא רוצה, אבא, גם נטוי אמא. אם הוא בא לאבא, אבא מחבק אותו, מרים אותו, אומר בוא ביחד, אבא יושן איתך. נכנסים לחדר, ישנים על המיטה של הילד ביחד עם הילד, עד שהילד נרדם כמו שצריך, מחבקים אותו טוב טוב, ואז אתה יכול לחזור חזרה לישון בחדר שלך. כל יום רוצים, זה אומר שהחיבוק שלך כל כך מתוק, שאי אפשר להיפטר ממנו, כל יום רוצים, אין מה לעשות. לא לתת לילדים להתרגל לישון בחדר ההורים, זה אסור. כן, אני גם הייתי עושה את זה, כשהייתי מספר סיפור, אז לפעמים, לפני הסיפור הייתי נכנס, שוכב עם הילדים על המיטה, מחבק אותם, ויש קצת אקשן, זה טוב, איזה זמן שאין לכם מושג כמה ההורים יכולים להתחבר לילדים בזמן הזה. כמה הם יכולים להתחבר? אתה כל היום היית בעבודה, הראש חיה בדברים אחרים, הילד היה בתלמוד תורה, או הילדה הייתה בבית הספר, הראשים היו מפוקסים במקומות אחרים לגמרי. יש לך עכשיו אפשרות, יש לך זמן טוב, זמן איכות, שתוכל האבא אפילו לעשות שכיבה עם הילדים במקום שהם ישנים, לחבק אותם, לנשק אותם, לדגדג אותם, לעשות קצת אקשן, לספר להם סיפור. אגב, את רוב הסיפורים שאני הייתי מספר לילדים שלי שהיו במיטה, רוב ככל הסיפורים שאני הייתי מספר, אלה היו סיפורים ממסר שאני את המסר, הייתי מראש, מייעד לאיזה מסר אני רוצה להרוויח בסיפור. מראש. אם זה כיבוד הורים, אז היה לי סיפורים על כיבוד הורים. אם זה בן אדם לחברו, אם זה עניינים של שקרים, במקום להגיד לילד אתה משקר, או הילד שקרן, הייתי פשוט מספר סיפורים במשך חודש שלם על ילדים שקרנים. לא על הילדים שלי, חס ושלום, הילדים שלי צדיקים, הילדים שלי הכי צדיקים בעולם. הייתי מספר במשך חודש שלם סיפורים רק על נושא של שקרים אצל ילדים. כמה שזה לא משתלם, כמה שהחברה לא תאהב אותו, כמה שההורים שלו יפסיקו להאמין לו, כמה שהקדוש ברוך הוא כועס עליו. המון סיפורים, הייתי ממציא סיפורים, הייתי משקיע בזה. כל הערכים שהילדים שלי רציתי להכניס להם, אם זה כמו שאמרתי, אמת ושקר, הרמת ידיים, גנבות אצל ילדים, חוצפה להורים, לנסוע בעול חברו עם ההורים ועם החברים, לימודים, להשתדל יותר בלימודים, שיעורי בית, הייתי עושה הכל באמצעות סיפור, אבל לא על הילדים שלי. אז אתה מרוויח בזה כמה דברים, כמה ברכות אתה מרוויח בסיפור. ברכה ראשונה אתה מרוויח שאתה מתחבר לילד. יש לו את אבא שלו במשרה מלאה 24 שעות. אבא שלו מדבר רק איתו, אין פלאפונים. הפלאפון גם לא בכיס. הוא זרוק מתחת לספה כרגע. הילדים יודעים והאישה יודעת. וכל בני הבית יודעים. כרגע אבא עם הילדים נקודה. זה נהפך לטקס. ובטקס הזה אתה נותן להם המון ערכים, חום ואהבה, התחברות, קשר, נוצר קשר אמיתי, חום ואהבה, ואתה נותן להם את כל הערכים שאתה רוצה שיגדלו עליהם. כל הערכים שאתה רוצה שיגדלו עליהם. עכשיו אתה עוד פעם, אם אתה תיקח ספר, או איזה אלון משבת, אלון של שבת, משכן שילה, אלון מצוין, תיקח את זה ותקרא להם סיפור משם, לא שווה שקל. תיקח ספר, תכין לפני זה, ואני יכול למשל, הרגלתי את עצמי לקחת סיפור של עמוד וחצי או דף, ולהפוך אותו, למתוח אותו, ולהכניס בו דברים גם שלא כתובים שם, כמו שאני רוצה.
להכניס את המסרים ואת התכנים ואת הערכים שאני רוצה להכניס כדי שעליהם הם יגדלו. זה הזמן הכי טוב. הילדים שומעים סיפור, האוזניים שלהם קרויות, הם מקבלים. לכן, אמרתי, יש פה שתי תועליות, תועלת ראשונה, חיבור וקשר בין האבא לילדים, תועלת השנייה, הקניית ערכים גדולים מאוד, כן. הוא שואל פה מה קורה עם ההורה, סיים את הסיפור, ההורה יוצא, והילדים בתוך החדר מתחילים לעשות רעש, ותעזוב אותם, תן להם לעשות רעש עד שירדמו. מדי פעם מותר לך להיכנס, לוקח שעתיים להירדם, אז כנראה שהם ישנים ביום, ילדים ערנים מטבעם, זהו, מה שבאתי לשאול. אז ילדים שהם ערנים מטבעם, זה יכול לקחת קצת זמן, תכניס אותם מראש בשעה 8:30, ככה לישון, 8:30, 9, ותן להם להירדם לפי הקצב שלהם, אין מה לעשות. אי אפשר להכריח ילד לישון בכוח. בין הזמנים זה זמן שאפשר קצת לשנות מהשגרה, לא לעשות את זה בצורה קיצונית. מ-9 ל-11 זה קיצוני מאוד. הייתי אומר, במקום 9, 10, אבל ב-10 כבר שיהיו במיטות. יש עוד שאלות? הגדולים יותר כבר, זה מאוד תלוי מה הם עושים. כן, הבחורות הגדולים שנמצאים בבית, בפרט בחופש הגדול, אז השאלה באיזה גיל מדובר. אם אתה מדבר איתי על גיל 10, 11, 12, זה מאוד תלוי מה הילדים עושים. אתה לא יכול לכפות על ילד בן 12 ללכת לישון מוקדם. זה מאוד קשה. השאלה מה הוא עושה בזמן הזה. אם אתה רואה שהוא עושה דברים טובים, אם אתה רואה שהוא עוזר בבית, עוזר לאמא שלו, אם אתה רואה שהוא משחק, איך קמים בבוקר? אחת הבעיות הקשות ביותר של ההורים, אחת התלונות שאני שומע, השכם והערב, ועוד פעם השכם והערב, תרתי משמע השכם והערב, זה כבוד הרב, הבן לא קם בבוקר. הצלצול מצלצל בשעה 8 בבית ספר. אנחנו חייבים להיות שם בזמן. אם לא, אני יוזמן כהזמנת מחאה מצד ההנהלה, למה הבן שלי מאחר. עכשיו, אני מעיר את הבן שלי ב7. ויש לי עוד 6-7 ילדים שיהיו בריאים, אני צריך להעיר את כולם. ולעשות סנדוויצ'ים לכולם. ולעשות לכולם שיהיה להם בגדים מסודרים. כבוד הרב, הבן הזה תוקע אותי, וזה לא רק אחד, זה כמה. מה עושים? אז קודם כל, כלל ברזל. כלל ברזל, קחו את זה כעצה טובה ממני. לפני כל פעולה שדורשת מכם התאמצות, דורשת מכם סוג של לוגיסטיקה, אסטרטגיה, טקטיקה, דורשת מכם מאמץ. קודם כל, אתה ואשתך קמים 20 דקות לפני זה, לפני המאמץ, לפני הבלגן. אם אתה הולך לתפילה, אז אתה בתפילה אשתך בבית, היא קמה לפני כן, כלומר לא יהיה מצב שהאישה יודעת שהיא צריכה להעיר את הילדים שלה בשעה 7, והיא קמה בשעה 7. אין חיה כזאת. אישה שרוצה להקים את הילדים שלה, להעיר את הילדים שלה בשעה 7, היא לא קמה ב7, מסתכלת שעה 7, וואי, יאללה, להעיר את הילדים, להתעורר, אין דבר כזה. אתם יודעים שאני אצלי בישיבה, עשיתי כלל. כל הרבנים שהם אמורים להתחיל למסור שיעור, הם אמורים להתחיל למסור שיעור בישיבה בשעה 9:30. אבל בחוזה שלי עם הרבנים רשום שהם צריכים להיות בישיבה ב9:15. רבע שעה לפני כן, הם באים לישיבה, שואלים מה יש לעשות פה רבע שעה לפני כן. הילדים, הבחורים בחדר האוכל עדיין. שב, תעשה כוס קפה, תירגע מהדרך, כוס קפה, רילקס, תירגע, תנחת, תבין איפה אתה נמצא. אני לא רוצה שמלמד או מגיד שיעור ייכנס לשיעור שהוא מגיע ישר מהדרך, כל כולו מזיע, כל כולו בטירוף הדעת מהדרך. הגמרא אומרת, הבא מן הדרך פטור מן התפילה 3 ימים. 3 ימים פטור מן התפילה, אדם שבא מן הדרך. הדרך שלה, כל הדרכים בחזקת סכנה. הדרך שלה, גם על העמלק כתוב, שמתי הוא תפס את עם ישראל, אשר קרחה בדרך. שם דעתו של האדם מבולבלת עליו. את ישנת עכשיו שנת ישרים. את באת מהדרך. את אומרת, מודה אני, למה? כי נחתת בעולמות העליונים לעולם הזה. את אומרת, תודה רבה על הנחיתה. את עכשיו נחתת. את באת מן הדרך. גברת, קומי 20 דקות לפני הזמן שאת רוצה. את רוצה להעיר אותם ב7? כל מצוין. 6:40 את כבר מוכנה. את שותה כוס קפה. אם בעלך נמצא איתך, שתו יחד כוס קפה. אם לא, אז תשתי לבד כוס קפה. את מתארגנת, את מסתדרת. את הגעת להכרה מלאה מהדרך. עכשיו תתחילי להעיר את הילדים בזה אחר זה. לא יהיה מצב לעולם שהאישה והילדים קמים יחד קמים בבוקר. דבר נוסף, מי שזוכר שדיברנו פה על עניין של כניסת שבת, איך מכניסים את השבת, באיזו אווירה, באיזו אווירה נעימה, גם הבוקר צריך להיות באווירה נעימה.
האישה קמה בבוקר, היא מדליקה מוזיקה. שהילדים יתעוררו עם מוזיקה שמחה. שהם לא יתעוררו לעוד יום במחשבה שלהם, עוד יום לימודים, עוד פעם ללכת לתלמוד תורה. זה מכביד עליהם מאוד. המוזיקה השמחה, מנגינה נקראת מנגינה מלשון מנגנון. ככה כותב רב שמשון רפאל הירש. למה קוראים למנגינה מנגינה מלשון מנגנון? מה זה מנגנון? אצל שלמה המלך עליו השלום, בכיסא שלו, היה לו כיסא מאוד מיוחד, היו שם חיות דוממות, שכשהוא היה עולה בכיסא, הם היו משתחוות לו. אריה, נמר, שור, איך יכול להיות? הרי זה דומם. הוא יצר מנגנון מסוים שעל כל מעלה שהוא דורך עליה במעלות הכיסא, הוא מפעיל מנגנון שמניע את אותם בעלי חיים. כלומר, מנגינה, התפקיד שלה, מלשון מנגנון, להניע את הנפש שלנו קדימה. לכן אתה רואה אדם שיש מנגינה, לפעמים הוא לא שם לב, הוא מתחיל לרקוד לבד, הוא מתחיל לתופף, בלי לשים לב, זה מניע אותו. כשאתה שם מנגינה בבוקר, מנגינה שמחה, מנגינה קצבית, אתה מניע את הילדים, אתה עוזר להם לקום, הבית נהיה שמח, לא בצעקות, לא בשאגות, לא בכינויים. יש ילד, אתה צריך לדעת מראש, יש ילד שהוא יותר, איך אומרים ביידיש? ברד. ברד זה מילה בתימנית, כבד. יש ילד שהוא יותר כבד, יש ילד שהוא יותר קל. עם הילד שיותר כבד, שים עליו דגש יותר, בוא תעזור לו. אל תטיל עליו את מלאכת ההרכבה הזאת של להתלבש לבד, תעזור לו. ככה אתה מניע את כל הבית בצורה חיובית. עכשיו, שימו לב, מה קורה? צריכים להתלבש. איפה הבגדים שלי? הבגד שלי לא מסודר. על הבוקר לגייץ ולשמוע את העדים יוצאים מהמגייץ, כמו קיטור של רכבת. לא, מה פתאום? בוקר טוב מתחיל מלילה טוב. תקשיבו מה אני אומר לכם. בוקר טוב מתחיל מלילה טוב. כל הבגדים מוכנים, עומדים על מקומם כבר מהלילה. בגד שצריך לגייץ, בגד שצריך להחליף. הכל כבר מהלילה מוכן. זה חלק מהתהליך של לפני שנרצים לישון. גם פה ההורים עוזרים לילדים כמובן. הסמלה תהיה תואמת לחולצה, הכל יהיה לפי התקנון של התלמוד תורה. אנחנו בשיעור הבא נדבר על תקנון של תלמוד תורה. כמה חשוב לדעת ליישר קו עם הדברים, עם התקנון. אבל שהכל יהיה מסודר. יש כאלה? על הבוקר. למה, איפה הגרב השנייה שלי? למה זה לא מסודר לי? המגייץ לא עובד, עכשיו התורי לגייץ, אבל התור שלי עכשיו. בבלגן. לא, זה לא עובד ככה. ומה עם מערכת שעות? מהלילה. הכל מהלילה. יש כאלה, כל המריבות שלהם בבוקר זה סנדוויצ'ים. איזה סנדוויצ'ים? אני לא אוהב את זה, מכירים את זה מהבוקר? זה מטריף את האמא. אני לא אוהב את זה, אבל כבר עשיתי לך. אבל אני לא אוהב את זה, אני לא רוצה את זה. הכל טוב. הפתרון הוא פשוט. זוכרים מה דיברנו לגבי בין הזמנים? יש מילת הקסם שנקראת הכנה. מה זה הכנה? אתה קורא למוישה ילד הגדול, בוא אליי. איזה סנדוויץ' אתה רוצה ביום ראשון? דבר. טונה עם מיונז, כתבתי. יום שני, אני רוצה שוקולד. כתבתי. שלישי, סביך, פעמיים כיתוב, כתבתי. רביעי, חמישי, שישי. זה הכל. אתה כבר מהלילה, יודע מה הם מכינים. אם אפשר להכין להם מהלילה את הסנדוויצ'ים, עם איזה פרי טוב, עם איזה ירק טוב, לסדר להם ערכה, כבר הכל מוכן מהלילה, איך הבוקר נראה. הרי מה, תבינו מה הבעיה. ילד שקם בבית לחוץ, כי לא הכינו מהלילה, לא את הבגדים, לא את המערכת שעות, ולא את האוכל, הילד הזה, והאמא קמה בשעה 7, היא מתחילה להעיר את הילדים בכל הכוח, ואין מוזיקה שמנענעת להם את הנפש. הילד הזה קם כולו בעצבים, כל הבית מתנהל בקאוס, בעצבים, זה בית של מחנק. הוא אמור עכשיו לטוס לתלמוד תורה כשהוא דרוך כמו קפיץ, הוא קם כשהוא דרוך. ילד אמור לקום מהשינה שלו שהוא רפוי, הוא אמור עכשיו ללכת לתלמוד תורה, והרפיון הזה שיש לו בגוף, הרפיון הזה, השלווה הזאת שנחה על גופו, היא עוזרת לו להיות כלי קיבול, לקבל מהמלמדים שלו. הוא הולך למשטר טוטליטרי, אסור לו לדבר, אסור לו לעמוד, אסור לו לאכול, אסור לו להתפנות, אסור לו כמעט לנשום בלי שהוא מרים אצבע, וגם אז כוליי ואולי והלוואי שהמחנך יסכים. איך אתה רוצה שהילד הזה ילמד? הוא חייב ללכת לתלמוד תורה, היא חייבת ללכת לבית הספר כשהיא רפויה, כשהוא רפוי, כשהוא כלי קיבול. איך עושים את זה? כמו שאמרתי, בוקר טוב, מתחיל מלילה טוב. יש אמהות שממהרות להלביש את הילדים שלהם בבוקר. אמא, תלבישי אותי לאט כי אני ממהר. אמא,
זה מדבר על ילד שהוא קטן יותר שצריך להלביש אותו. אמא, תלבישי אותי לאט, כי אני ממהר. כשמלבישים מהר מדי, זה לא תופס. הילד הולך רגוע, ואם לא, אם בלי המוזיקה שאמרתי, אם בלי כל ההכנות שאמרתי, כל ההכנות, שום דבר, בבוקר הכל ספונטני, מה אתה אוכל? טרח, שוקולד, לא רוצה להתבלבל לי. הוא הולך עם הצעקות של אמא שלו, עם כל האנרגיות השליליות שהיא הכניסה לו, והיא מתמודדת לבד, כי בעלה מתפלל עדיין, ואומר 2 מקרא ו1 תרגום בחוק לישראל, ואולי דף היומי, והיא מתמודדת עם הכל לבד. את כל האנרגיות השליליות האלה הוא רואה, אנרגיות השליליות של האדם הכי קרוב אליו, אמא שלו, הוא יונק, ועם זה הוא הולך לתלמוד תורה. הוא מגיע לתלמוד תורה, בשעה 8, במקום להיכנס, כולו רפוי, כולו מוכן, הוא נכנס דרוך, הצלצול של 8 זה כמו ההזקה שהייתה היום, בגלל הטילים החות'ים שזרקו, מי ששמע. ככה ההזקה, ככה הצלצול הזה נשמע לילד. אחרי זה, לעמוד במשטר כזה, איך אתה רוצה שילד ילמד? איך אתה רוצה שילד יתפוס, או ילדה תתפוס, אם לא עובדים בצורה הזאת? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, קלו תפילות דוד בן ישי.